שלנו. אני רוצה להתייחס בשיעור הקצר של כמה דקות עכשיו לסערת הזקנים שיש בצבא. שמעת אולי שהסערה אחורינו, אבל לכל הפחות לפי מה שהובן וכמה חיילים שהיו בצבא נפגשו לבעיה לשמור את הזקן שלהם. עכשיו אני רוצה להסביר בצורה מאוד מאוד ברורה מה הגדר של דברים שהם מאחריותו של הצבא ושאנחנו צריכים להיות ממושמעים ולציית ולהקשיב, ומה שהיא לא מעניינו של הצבא, והצבא אין לו שום אישור שבעולם להתערב בדברים האלה. אתם יודעים כבר, מי שתמיד בישיבת יחליליהו, שתמיד התנגדתי לצירוף פקודה. הסיבה היא מאוד פשוטה, שיש לנו מדינה אחת ויש לנו צבא אחת, והם נותנים את הפקודות איך לנהל את המלחמה. מה לכבוש ואיפה לסגת. הם נותנים את ההוראות פתיחה באש. אנחנו חושבים שזה נכון, חושבים שזה לא נכון, חושבים שזה מוסדק, חושבים שזה לא מוסדק, חושבים שעל פי התורה יהיה צריך להיות ככה. סך הכל אנחנו יודעים שגם בין רבנים יש מחלוקות בכל העניינים האלה, ולכן אין דרך אחרת אלא לקבל מרותו של הצבא. זה שום תשים עליך מלך שאירתו עליך. כל עניינים כמו מיסים או כמו השירות, איפה אני משרת, מה אני משרת, איפה אנחנו, איזה תפקיד, כל הדברים האלה הם בחיות הצבא ואנחנו צריכים לציית. יש דברים שהם לא בחיות של הצבא. דבר שקיום מצווה פרטית של יהודי. זה לא עניינו של הצבא. אם הצבא רוצה שאני מחלק שבת, אם זה לא מבצעי, אסור לי להקשיב, אסור לי לציית, לא משנה מה, אסור לי לציית. וזה לא משנה אם זה מצווה גדולה או מצווה קטנה. אם זה אחד ממנהגי ישראל הנפוצים, או שזה באמת דין בשולחן ערוך. הזקן הוא ודאי לא הלכה שנמצאת בשולחן ערוך, עשינו שיעור לפני כמה ימים שמותר להתגלח. אבל סך הכל יש פוסקים שלא סוברים כמו הרב בוצ'קו בעניין זה, שסוברים שלהשתמש במכונת גילוח זה אסור, ככה סובר המשנה ברורה. הוא לא טל, הוא לא איזשהו פוסק קטן. מי שהולך על פיו, ודאי, זכותו, יותר מזה, הזקן בעם ישראל היה תמיד איזשהו דמות של אדם דתי, אנשים הדתיים, רבנים, כולם היו עם זקנים. אז זה ודאי מן הגם של ישראל המקובל. אם מישהו יבוא לצבא ואומר, אני רוצה לגדל שיער, כי אני רוצה להיות כמו נזיר. אנחנו לא רואים בעם ישראל, לא רבנים, אף פעם לא ראינו דבר כזה. אז הבן אדם הזה צריך לציית לחוק הצבא, שאדם צריך להיות עם שערות קצרות. זה חדשים, חדשים מקרוב באו. זה אי אפשר לשגע הצבא, עם כל אחד עם השיגעון האישית שלו. זקן זה דבר שהוא מקובל. אני רואה פה את התלמידים שלי, כולם יש זקנים. הרבה שנים לא היה לי זקן. אני עכשיו כמוכם. יש לי זקן כאן. אז בסדר, צריך לכבד את הדבר הזה. כי אנחנו חייבים לסדר את הזקן, שזה יהיה נקי, שזה לא מבולגן, זה נכון. אבל אם הצבא רוצה לדרוש מאיתנו לגלח את הזקן, אנחנו, אין לנו שום חובה על פי הלכה להקשיב לצבא בעניין זה. זה בדיוק אותו דבר כמו שירת נשים. שירת נשים לא קשור לשירות הצבאי. זה לא עוזר לנצח מלחמות. זה לא קשור לתפקיד של הצבא. זה עניין של טקס.
בטקס, אתה לא יכול לחייב יהודי לשמוע משהו שעל פי הלכה, או הבנתו בהלכה, והבנה שהיא סך הכל, זה לא הבנה של איזשהו, איזשהו פוסק מחמיר שיוצא לי מאיפה, אלא כתוב בגמרא, בצורה מפורשת, כל באישה רבה, כתוב ברמב"ם, שאסור ללכת ולשמוע אנשים ששרות, אז בן אדם לא מחויב להקשיב לצבא בדבר כזה, זה לא שייך, זה לא שייך לצבא. כשאני תמיד אמרתי שאני נגד צירוף פקודה, אני נגד צירוף פקודה שהיא פקודה צבאית, ששייכת לשירות הצבאי. שיש, זה, כי אנחנו לא יכולים שיהיה לנו שתי מדינות ושתי צבאות, וכל אחד, זה הרב שלי אומר שצריך לעשות ככה, אבל שצריך לעשות ככה, לעשות ככה. סך הכל, הרבנים הם מופקדים על הישיבות, מופקדים על הקהילות, הם לא מופקדים על הצבא. מי שמופקד על הצבא זה המדינאים, זה שר הביטחון, זה ראש הממשלה, זה הרמטכ"ל. הם צריכים לקבל החלטה איך להנהיג את הצבא וכל מה שקשור לצבאי. ואני באמת חוזר ואומר שעל הדברים האלה אף פעם לא אמרתי שצריך לסרב פקודה, גם אם נעשו דברים שלפי דעתנו הרבה אנשים חושבים שזה דבר לא נכון בכלל, וזה מסוכן לעם ישראל וכו' וכו', לא משנה. אפילו אם זה מסוכן, עוד יותר מסוכן שיהיה לנו בלגן בצבא, בצבא צריך משמעת. ואני רציתי להגיד את הדבר הזה, ממש ברקע הדרישות של הצבא, להקשות על תלמידים דתיים שרוצים לשמור את הזקן שלהם, שאני ממש תומך בכל התלמידים שלא יקשיבו ולא יצייתו להוראה כזאת, כי היא הוראה שלא במקומה. וזה לא קשור לצירוף פקודה, זה קשור לרצון שלנו לקיים את התורה והמצוות. זכורי לי שהייתי ילד, אולי בן 14, הייתי בבית ספר, גוי. אז לא הייתי מגיע הרבה פעמים, מיוחד בחודש ספטמבר, אוקטובר, יש כל הזמן חגים, יש שבתות, אז היה בית ספר גם בשבת, ואני חסר, ממש חסר כל הזמן, מבריז, הרבה. אני זוכר מורה מתמטיקה שאמר לי, אני לא יודע איפה הוא נמציא, שהקריץ את החוקה הזאת, אמר לי שזה נגד החוקה השוויצרית, שאני לא מתייצב לבית ספר בזמנים הקבועים בחוק השוויצרי. אז אני זוכר שעניתי לו, אולי קצת בחוצפה, אבל תדע לך שיש לנו חוקה קודמת לחוקת שווייץ. החוקה שלי זה התורה, היא קודמת לחוקת שווייץ, אז עם כל הכבוד אני לא אבוא לבית ספר בשבת. אז גם במדינת ישראל, במדינת היהודים, במדינה של תורת ישראל, אז המדינה צריכה להבין, הצבא צריך להבין שאין שום דרך שבעולם לבקש מהחיילים לוותר על קיום המצוות שלהם. כל זמן שזה לא מדובר בדברים, לא יודע מה, שאדם ממציא לעצמו מצווה חדשה, דברים המקובלים מדורי דורות. אני זוכר אפילו עוד משהו שהיה לי בבית ספר הגוי, שהיה סוף הלימודים שלי בגיל 16, עשו את הטקס בכנסייה. אז לא רציתי לבוא. כנסייה יהודי, לא נכנס לכנסייה. אז אני הלכתי לראות את המנהל, להסביר לו שאני, יש את הטקס, זה בכנסייה, אני לא רוצה לבוא. אמר לי המנהל, אני, תדע לך שאנחנו בחרנו את הכנסייה רק בגלל שזה אולם גדול. כן, בכל המונטח אולם מספיק גדול כדי לקבל כל המשפחות. זו כנסייה פרוטסטנטית, אין שם תמונות או משהו, פסלים או משהו כזה, לכן אתה יכול לבוא, אבל אם אתה מרגיש שזה נגד המצפון שלך, אנחנו מכבדים אותך, תמתין בחוץ, ניתן לך את התעודה בחוץ, וכך עשיתי. אז אם בשוויץ מבינים שצריכים לכבד יהודי ששומר תורה ומצוות, הלחת כמה וכמה במדינת ישראל, צריכים לכבד את החיילים שרוצים לכבד את מנהגי ישראל מדורי דורות. אני רוצה להסביר לכם למה, מה זה קורה. למה יש פה כל השטויות האלה? אין מספיק סכינים כדי להתעסק עם סכינים,
באמת, זה באמת, חבל על הזמן, כן? חבל על הזמן שאתה חכך, כל הרבנים כותבים, כותבים לרמטכ"ל, וצריכים למצוא דרך כדי לרדת מן העץ, זה חבל על הזמן, יש דברים כל כך חשובים במדינת ישראל, יש לנו איראן, ויש לנו דאעש, ויש לנו אויב בפנים, אויב בחוץ, והנשק צריכים לקבל מארצות הברית, למה להתעסק בזקנים? זה באמת, באמת, באמת פלא, כן, זה דווקא אתמול הייתי בירושלים, וראיתי ממש קבוצה של 30 חיילים, זה לבושים עם, נראה שזה כתוב משטרה, משטרת ישראל, נראה שזה מג"בניקים. כולם עם זקנים, מה שראיתי, הסתכלתי, כולם עם זקנים, זה פלא, אולי כולם דתיים, לא יודע מה הדבר הזה. שבאמת מה שקורה, שברוך השם, מה שראה הרב קוק לפני 90 שנה, שהקמת המדינה, היא כלי, גם זה כלי שבתוכו יצמח תורה ובת השם וקרבה להשם יתברך, זה מה שקורה במציאות. היינו לפני 90 שנה בשתי עולמות ממש נפחדים לגמרי. היו חרדים שהיו, שהתנגדו להקמת המדינה, שהתנגדו לכל עולם החומר. והיו אנשים שנסחו את נפשם להקמת המדינה, אבל בלי תוכן, בלי תוכן רוחני. והנה הציבור הקדוש הזה שנמצא פה, זה ציבור שמאחד בין שתי העולמות, ממש מאחד בין שתי העולמות. והכוח הזה הולך וגובר משנה לשנה. אז יש כנראה איזשהו פחד שהדברים ישתנו. היום יש דתיים בכל מקום, בכל מקום. ההפרדה הזאת, הגמורה, היא כבר כמעט ולא קיימת. אז יש אנשים שקצת מפחדים, אין להם מה לפחד. תורת ישראל היא תורת חיים, היא לא תפריע לאף אחד לחיות את החיים שלו. אנחנו צריכים להגיד להם, אל תפחדו, זה רק מוסיף. סך הכל, בחור דתי, הוא מגדל זקן, ובסוף השבוע לא הולך למועדון. אז חוזר ביום ראשון, מלא כוחות לשרת בצבא. והדבר הזה הוא באמת רק טוב בצבא ההגנה לישראל. זה רק טוב למדינה שלנו. המשפחות הדתיות, ברוך השם, יש להן, ברוך השם, מספר ילדים שמאפשר למדינה שלנו להתחזק ולגדול. וכל הדברים האלה הם רק לטובת המדינה. אז הם צריכים להסביר. הציבור הלא דתי בארץ, אנחנו לא באים לסכן אותם, אנחנו ביחד בונים את המדינה, מכניסים בו תוכן רוחני, וכל אחד ייקח מה שהוא רוצה. אבל אנחנו לא ניתן בשום פנים ואופן, אנחנו נגד כפייה דתית, אבל אנחנו גם נגד כפייה אנטי דתית, ולא ניתן, והציבור שלנו לא ניתן שיהיה. לכן התלמידים שלנו שנמצאים בצבא, שיקשיבו לדוקטורה הזה, אז הם יכולים לדעת שאנחנו אחוריהם ומחזקים את ידיהם, לשמור על קלה כבחמורה ממנהגי ישראל ומתורת ישראל. תודה רבה רבותיי.